כמה סיפורים אנחנו שומעים, סיפורים מזעזעים וקשים שהלב לא יכול להכיל. לצידם סיפורי גבורה והתנדבות שעוד לא ראינו. אבל אני רוצה להזכיר לכולנו את הסיפור הגדול יותר. הסיפור שלנו. סיפור בין אלפי שנים. האימפריות הגדולות בעולם ניסו להשמיד אותנו ונעלמו. אנחנו כאן. אחרי 2000 שנה חזרנו לבית היחיד שיש לנו בעולם. למרות כל מה שעברנו, שואה, מלחמות וטרור, הצלחנו ליצור פה מדינה שהיא פלא. פלא שלא מפסיק להעיר ולהפתיע את העולם. בעיקר, בזכות הרוח שלנו. נכון, אנחנו באמצע פרק כואב, אבל גם אותו אנחנו נעבור. כי העם שלנו, הרוח שלנו והדגל שלנו, זה סיפור בלתי מנוצח.